מסכים. כל השאלה שלי בכל הסיפור הזה, זה שלפעמים עבור, זאת אומרת, הסיבה שיש מדינות, שיש מערכות חברתיות מאוד מאוד גדולות, זה כי... ופה זה בא באמת בסתירה עם התפיסת חיים הזאת, שלפעמים הכלל רוצה להחליט בשביל, בשביל השאר, איך האמירה הזאת, הכלל רוצה להחליט בשביל השאר, היא תמיד אמירה שמסתכמת באיזה קבוצה שיבצע את ההחלטה והיא אף פעם לא הכלל. אבל תמיד כולם רוצים להתתף בכלל. כן, אבל אנחנו מכירים את הסיפור של סוקרטס. הכלל רצה לתת לו לשתות רעל, והעולם הפסיד פילוסוף דגול, מה גם שבשיטה של איין ראנד, לשום כלל אין את הזכות לפגוע בזכויות הקניין שלך והחיים שלך, נקודה. ולא משנה איזה רוב יש. ולא משנה אם עכשיו נשיג רוב של 90% בכנסת או 80% בכנסת, אנחנו לא נהרוג את כל הג'ינג'ים. יכולים להירגע. כן, אז על מדינת ישראל אני לא בטוח, אבל במדינה של איין ראנד זה לא יהיה. ומשום כך היא הכירה בארצות הברית כרפובליקה חוקתית, זה לא דמוקרטיה. אמריקה היא לא דמוקרטיה שהרוב קובע. עכשיו אנחנו אגב לקחנו איזה צעד אחד רחוק מדי, האמונה הסוציאליסטית כל כך לוהטת, שהתפיסה של הרוב, כשמדובר למשל להתאגדות בהסתדרות, מוכנים לוותר עליה ולהגיד שמספיק שליש בשביל לכפות את דעתו על שני שליש. כן, שם אפילו הרוב כבר לא צריך, כי זה כל כך צודק. וזה פחות או יותר, אבל מראה לך מה המוטיבציה מאחורי המגמות האלה. המוטיבציה זה להכניס אותך לתוך תבנית מסוימת. ובסופו של דבר, אין שום, יש דברים מסוימים שנובעים מזכויות החיים שלך, בקניין שלך, שלשום רוב אין אפשרות או זכות להחליט עליהם. זה לפחות לפי החוקה האמריקאית בימים הטובים שלה. ולפי התפיסה של איין ראנד, ולפי תפיסה של הוגים ליברליים אחרים, קלאסיים. אני אנסה להגיע לכולם.